היחידי בעולם שיכול לפסוח על החובה ועל הזכות להיות פה. זה היכולת שלנו לקחת את המצפן הערכי שקיבלנו בעצם מהשורדים ולהמשיך אותו קדימה. משלחת ההייטק למצעד החיים היא משלחת חדשה שקמה השנה בעזרת כמה חברות טובות, קרנות פילנתרופיות, וביחד אנחנו מייצגים את ההייטק הישראלי במצעד החיים. משלחת ההייטק השנה מונה 80 חבר'ה הייטקיסטים שמצטרפים ל-80 שורדי שואה מישראל ומרחבי העולם, שמציינים ביחד 80 שנה לשחרור אושוויץ-בירקנאו וסיום המלחמה. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא זה ששרד את השואה. אחת החוויות הכי קשות שחוויתי פיזית זה הייתה הצדת המוות. זה משהו שהוא ענק, והוא גדול מכדי להסביר, ואני כל כך גאה להיות חלק מהמשלחת שהיא הראשונה, והלוואי ויהיו עוד, כדי להמשיך ולתקוע את הדגל הזה בעוד ועוד ועוד הזדמנויות. ההייטק הישראלי היום הוא לא ההייטק הישראלי של לפני 10 שנים. ככל שזה תלוי בי, ככל שזה תלוי בשותפים שלי, אני משוכנע שזה בטח ובטח לא הפעם האחרונה. יש משהו מיוחד ברגע הזה ובמקום הזה, שבו אתם מעבירים את הבטון, את האחריות עלינו, ואנחנו צריכים להתעורר ולקחת אותה. 80 שנה, 80 שורדים ו80 הייטקיסטים, שנה הבאה 800.